כמו שכתבתי בפוסט המקדים הבוקר, כבר בשנות ה-70, כששר החוץ האמריקאי האגדי, הידוע לשמצה לא מעט אגב, הנרי קיסינג'ר, הסתובב כאן בעקבות מלחמת יום כיפור, הסכמי הביניים, הייתה לו אמירה שנחרטה בזיכרונם של רבים. הוא אמר שבמדינת ישראל, לישראלים אין אסטרטגיה, יש להם רק טקטיקה. כלומר, האיש הזה, שהוא איש מאוד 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 חכם, עלה פה על משהו. הוא הבין שהמציאות הישראלית היא מציאות שבה לא ניתן לנהל אסטרטגיה. שמתם למדינת ישראל, למשל, היא המדינה היחידה בעולם שלא יודעת להגיד מה הגבולות שלה. אין אף מדינה בעולם שלא יודעת להגיד איפה הגבול שלה. הגבול הפיזי, הגבולות בינה לבין שכניה, לא סגורה על עצמה. למה? כי מדינה שאין לה זהות. זו מדינה שלא משוגדת לענות לשאלה מי היא, כן? מי אנחנו? אנחנו לא יודעים להגיד בדיוק מי אנחנו. ממילא אנחנו לא יודעים להגיד מה הגבולות שלנו. אנחנו לא יודעים להגיד מי האויבים שלנו ומי האוהבים שלנו. וממילא אנחנו לא יכולים לזהות אותם ולא מסוגלים לנצח אותם. בתוך המציאות הזאת אנחנו זקוקים כל הזמן לאיזשהו יד ושם שכזה, איזושהי סיבה קיומית כדי לצאת למלחמה. לצאת למלחמה על משהו שהוא פחות מקיומי בזה הרגע, אנחנו לא מסוגלים. אנחנו לא מסוגלים לזהות משהו שמאיים לנו לאורך זמן. זה נשמע אולי קצת מורכב מה שאמרתי עכשיו, אבל האויבים שלנו תפסו אותנו בדיוק בנקודה הזו. הם יודעים לקחת אותנו בכל סבב בדיוק אל הנקודה הכמעט קיומית. הם לא יפציצו לנו את נתב"ג כרגע, כי נתב"ג בשבילנו זה קיומי, זה הקשר שלנו עם העולם החיצון, נכון? אז לשם הם לא יכוונו. הם תמיד ייקחו אותנו עוד דרגה ועוד דרגה ועוד ירגילו אותנו שאפשר לחיות. זה לא קיומי הסבב הזה, ולכן עדיין לא התמלאו מה שהתחלנו פעם לכנות מצברי הלגיטימציה למלחמה כוללת. מבשלים אותנו כמו שמבשלים סרטן, כמו אתם יודעים, בבישול איתי כזה, שהוא לא מרגיש שחם וקופץ מהסיר, לאט לאט מבשלים אותנו, תמיד על סף הסכנה הקיומית, אבל לא מעבר לה, משום שמדינת ישראל חסרת הזהות, לא מסוגלת להילחם על שום ערך מלבד הקיום עצמו. וכך בסיומו של כל סבב, אנחנו מוצאים את עצמנו במצב אסטרטגי נמוך יותר. מה הנקודה שאיבדנו בסבב הזה? מה שאיבדנו בסבב הזה הוא את האמירה שלנו, שלפחות יש לנו כתובת אחת בעזה, שאנחנו מאוד לא אוהבים, וזה לא הכתובת שאיתה נחתמו הסכמי אוסלו וכו' וכו', אבל לפחות, והכתובת הזאת לא מכירה בקיומנו, והכתובת הזאת אכן נלחמת בנו ומכריזה וחפצה בהשמדתנו, אבל לפחות יש כתובת החזר אחת, כתובת ריבונית אחת שממנה אפשר לדרוש איזשהו משהו, איזשהו אחריות לנעשה בעזה. מה שעבד בסבב הזה, זאת הנקודה הזאת. אפילו את זה כבר אין לנו. אין לנו כתובת אחת. אנחנו יכולים לצוץ בעזה עוד ועוד ארגונים, ותמיד נהיה מחויבים לשלומם של יתר הארגונים. אין לנו כתובת, אנחנו תמיד נלחם נגד אותו ארגון בלבד שנלחם בנו. הם נלחמים בנו מלחמה ריבונית, ואנחנו משיבים להם כסוג של תחנת משטרה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה. תראו רבותיי, זה ברור לגמרי שבסופו של דבר לא תהיה ברירה, ומדינת ישראל תהיה חייבת לשוב ולכבוש את עזה. לא על פי הקודים הבלתי מוסריים שצהל מנחיל היום לחייליו, כי מלחמה על פי קודים כאלו תהיה מרחץ דמים נורא של חודשים ארוכים, אולי אפילו יותר מזה, כך מדברים. מרחץ דמים בחיילינו שבסופו של דבר גם תהיה תבוסה ולא ניצחון. אם חלילה וחס ייפול חלילה וחס איזשהו טיל שכזה על הסעת תלמידים או משהו, שכזה, אנחנו נהיה חייבים לחזור ולבצע מערכה.
ככה על פי, כמו ש... מלחמה כמו מלחמה. אבל מה שהסתבר, ואני חשבתי שזה הולך לקרות עכשיו, כי שרי הממשלה מכינים אותנו כל העת למערכה שכזו. ברוך השם זה לא קרה, גם אני שמח שזה לא קרה, כי המערכה המתוכננת, לפי מה שמתפרסם, לא מגלה כאן שום דבר. מדברים על מערכה, מין חומת מגן שכזו, שתימשך חודשים ארוכים על פי הכללים הבלתי מוסריים, שלא מאפשרים לחיילי צה"ל להגן על עצמם להילחם כמו במלחמה. וכמו שאני אומר, מערכה שכזו תהיה מרחץ דמים בחיילינו, ולא תוביל לשום דבר מלבד תבוסה איומה ונוראה נוספת. אבל בסופו של דבר, מי שחושב על פתרון בעזה צריך להבין שאת הסכמי אוסלו צריך לזרוק לפח האשפה של ההיסטוריה, להחזיר בתוך מערכה מהירה של כ-4 ימים לכל היותר, וזה ניתן. מלחמת ששת הימים, זוכרים? לקחה 6 ימים. את עזה אפשר לכבוש ב-4 ימים. אם מתייחסים אל המלחמה הזאת כאל מלחמה ולא כאל סוג של מערכה נגד מין משהו שהוא פושעים סוררים שכאלו, אלא במלחמה כמו במלחמה, ויש גם כללי התייחסות במלחמה לאוכלוסייה האזרחית שהם הרבה הרבה פחות ממה שמדינת ישראל החליטה לאמץ. מכל מקום, לשם זה מוביל, ולדבר הזה צריך להכין את האוכלוסייה, ולדבר הזה צריך להכין את הצבא, ולדבר הזה צריך לצאת לא מתוך שיקול טקטי, שכרגע חלילה וחס נחת טיל על גן ילדים, חס וחלילה. הדבר הזה צריך לצאת מתוך שיקול אסטרטגי, ארוך טווח, כי המשך השלמתה של מדינת ישראל עם מציאות שבו אזרחיה חשופים לירי של טילים כדבר שבשגרה, שירי על עריה ואזרחיה הוא דבר לגיטימי, שאחריו עולם כמנהגו נוהג, אף אחד לא משתגע אחריו, כולם חוזרים, החיים חוזרים למסלולם. אני אומר עכשיו דבר מאוד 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 חריף. אתם יודעים, אחרי כל אקציה בגטו, הנהגת היהודים בגטו, היהודים בגטו קיוו שזה הסוף, ועכשיו אנחנו יכולים להמשיך ולנהל את חיינו עד שהעניין הזה, המטורף הזה ייגמר. כלומר, לא ראו את התמונה האסטרטגית הכוללת, לא רצו להיכנס לאיזושהי מערכה שבעקבותיה יהיה מרחץ דמים, ובכל פעם היה סבב נוסף של אקציות שכאלו. אז זאת השוואה איומה ונוראה, אני מודע לכך, אבל צריך להבין שמבחינת חוסר ההבנה האסטרטגית של התהליך שבתוכו אנחנו נמצאים, זה בדיוק הסיפור. כל פעם אנחנו מתייחסים טקטית בלבד לסבב הנוכחי, לא מבינים את התמונה הכוללת, לא מבינים שבכל סבב כזה מאבדת מדינת ישראל עוד נתח מאוד מאוד משמעותי מריבונותה, מן הלגיטימציה הקיומית שלה, מה שיביא את הסבבים הבאים ברמת אינטנסיביות וסכנה הרבה יותר גדולה, ובסופו של דבר אנחנו נשלם מחירים הרבה יותר גבוהים. אז כדי לפתור את הבעיה הזאת, צריך לצאת למערכה לא אחרי שהטענו את מצברי הלגיטימציה. יש למדינת ישראל כבר היום, כבר מזמן, כבר לפני שנים רבות, את מלוא הלגיטימציה לגלגל לאחור, לזרוק אל פח ההשפע של ההיסטוריה את הסכמי אוסלו, לכבוש את עזה, לכבוש את כל האזורים שמהם אנחנו מותקפים בוודאי, ולהשיב את המצב למצב שהיה לפני אוסלו, והמצע של מפלגת זהות מראה בדיוק כיצד לנהוג אז, כיצד להתקדם משם. תגידו, מה, אתה רוצה לחזור ולשלוט בערבים וכו' וכו'? התשובה היא כן, כן. אנחנו חייבים להחזיר את המשטר הצבאי כפי שהיה לפני הסכמי אוסלו. המצב היה מכל בחינה אפשרית פי אלף ויותר, הרבה יותר טוב מאשר היום. לא עפו טילים על תל אביב, ומדינת ישראל לא הפכה להיות בת ערובה
של ארגונים אסלאמיים קיצוניים מטורפים כמו החמאס והג'יהאד. מעבר לזה, ומילה אחרונה בנושא הזה, אני רוצה לומר לכם שהמצב בעזה מקרין על אויבינו מצפון וממזרח. המצב בעזה וחוסר התגובה של ישראל לירי הטילים מעזה מזמין ירי חמור פי כמה מצפון, ירי של החיזבאללה. כולם צופים היטב בחוסר התגובה הזה, מבינים מחוסר התגובה הזה, מקבלים מכך מסר שכן, ישראל היא מטרה לגיטימית, והארסנל שיש לחיזבאללה הוא הרבה הרבה יותר קשה וחמור מאשר של החמאס, האויב העזתי. ותראו לאן חוסר אסטרטגיה מוביל את מדינת ישראל. לפני כ-15 שנה, אחמדינג'אד הכריז שהוא הולך להשמיד את מדינת ישראל עם נשק גרעיני, וכל העולם פער את פיו בתדהמה, והיה משוכנע שמדינת ישראל תגיב מיד בחיסול היכולת הגרעינית האיראנית, כפי שנעשה עם צדאם חוסיין בעיראק בימי בגין. ומשזה לא נעשה, ועל אף כל הסנקציות, ועל אף האסטרטגיה המוטעת מיסודה של העברת האחריות בעצם אל האמריקאים וניסיון לגבש סנקציות בינלאומיות, המצב היום הוא שמכיוון שלאיראנים יש אסטרטגיה, ומכיוון שלישראל אין אסטרטגיה, אז ה-15 שנה אחר כך, ולמרות חולשתם הכלכלית, ולמרות חולשתם הצבאית, האיראנים יושבים לנו על הגדרות, כמעט בעצמם בגבול הסורי, באמצעות החיזבאללה בגבול הלבנוני, וגם החמאס הוא כבר שלוחה שלהם למעשה, או במידה רבה שלוחה שלהם, שנתמכת גם על ידם. זאת אומרת, חוסר אסטרטגיה, כמו שאמרתי קודם, הספירלה הזו שהולכת ויורדת, הולכת ויורדת. אין ספק שהדור שלי, הדור הנוכחי, מעביר לדור הבא של הישראלים הצעירים שגדלים פה, ילדינו ונכדינו, מדינה הרבה פחות מרתיעה, מדינה שנמצאת תחת סכנה, שכמו האלוף בריק, כמו שהאלוף בריק הגדיר אותה, הרבה יותר חמורה מזו שהייתה כאן ערב מלחמת יום כיפור. טוב, עד כאן אני כבר מדבר רבות על הנושא האסטרטגי. רציתי להזכיר בכמה מילים, לדבר גם על נושא ההסכם של זהות עם ראש הממשלה, ובכלל על כמה מילים על זהות בכלל, שתיים, שלוש שאלות. תראו, ההסכם שלנו עם ראש הממשלה שריר וקיים, וראש הממשלה, גם באופן גלוי וגם בשיחות איתי, השיחה האחרונה שהייתה לי איתו זה כשהוא התקשר לנחם אותי בעקבות פטירתה של אמי זיכרונה לברכה, לכן אתם רואים שאני לא בדיוק מגולח עדיין, שבוע הבא אולי כבר יראה יותר טוב. בכל אופן, ראש הממשלה חוזר ומדגיש את מחויבותו להסכם הזה. אני משוכנע שבמידה והדבר הזה יהיה אפשרי, זאת אומרת שבסופו של דבר הוא אכן יקים ממשלה, בכוונתו למנות אותי כשר בממשלתו, ומעבר לתפקיד הספציפי שאותו אני מתכוון למלא, יש פה עניין שבשיחותיי עם ראש הממשלה אני העליתי והבהרתי לו והוא הסכים איתי. אני אמרתי לראש הממשלה כשניהלנו את המסע ומתן על ההסכם הזה, שגם אם לא בכל דבר נסכים כשיהיה שר בממשלתו, חשוב מאוד שבממשלה יהיה גם הקול הזה שמחוץ לקופסה, הקול של האיפכא מסתברא, הקול שמנתח את המצב כפי שניתחתי אותו עכשיו. וראש הממשלה הסכים איתי בדבר הזה, ואני מאוד מעריך את העובדה הזאת. אני יודע שרבים אומרים לי, רגע, כל מה שאתה עכשיו אומר על 15 השנים האחרונות, הרי זה ראש הממשלה שאחראי לזה, אז מה אתה, ואתה עכשיו חברת אליו, אז מה אתה בעצם אומר? אז תראו חברים, כל עוד הייתה אפשרות נראית לעין, לייצר אלטרנטיבה, הן לשמאל והן לימין, עם התפיסה של זהות, התפיסה שאני מציג במשך שנים ארוכות, בוודאי, שלא היה מקום לשום חבירה כזאת. אבל לעת הזאת,
האופציה הזו נחסמה. היא נחסמה בליכוד, אוקיי? היא נחסמה בליכוד ולא בגלל הליכוד. אני הסברתי במאמרים קודמים ובספרי מדוע נחסמה האופציה הזו בליכוד, היינו צריכים לעזוב אותו. היא נחסמה כרגע גם בזהות. שוב פעם, מסיבות פנימיות בתוך המפלגה, ובסיטואציה שנותרה, ההחלטה הייתה האם אנחנו בעצם מרימים ידיים, אין לנו אפשרות לייצר את אותה אלטרנטיבה לימין ולשמאל, גם לנתניהו וגם לגנץ לצורך העניין, או שאנחנו מבינים שכרגע עומדות בפני עם ישראל שתי האופציות הללו, או נתניהו או גנץ, ואנחנו יכולים לנסות ולפחות להשפיע מבפנים מתוך אחריות. ואז באיזה מן הצדדים עלינו לבחור או לנסות להיכנס. אני חושב שהתשובה היא ברורה. על אף שהייתה לי ביקורת מאוד מאוד קשה כלפי נתניהו, בעיקר בנושאים האסטרטגיים שאמרתי עכשיו, עדיין נתניהו הוא העומד בראש המחנה הלאומי, עדיין גנץ עומד בראש המחנה שנשען על קולותיהם של חברי כנסת שמייצגים את החמאס, מייצגים את אש"ף, מייצגים את החיזבאללה, מייצגים את המבקשים להחריב את מדינת ישראל. זה מאוד מאוד פשוט. אז על אף שיש לי ביקורת, ואני חושב שהמדיניותו של נתניהו הייתה טעות במקרים רבים, בוודאי כשאני לא יכול לייצר אלטרנטיבה משל עצמי, ואני מתוך אחריות בוחר את אחד הצדדים, בוודאי ובוודאי שאני אבחר את הצד של נתניהו. אני חייב לומר לכם גם שאחרי שעות רבות מאוד של משא ומתן איתו, אני מניח שגם אצלו יש איזשהו פתיחות ושינוי בהבנת הדברים. וכמו שאמרתי, האפשרות האחרת הייתה פשוט ללכת הביתה. פשוט לסגור את הבסטה, אין זהות ואין שום דבר. בואו נקווה שבעתיד באמת נוכל לחזור אל עצמנו ולייצר שוב סיטואציה שמשמשת אלטרנטיבה מהותית ולא רק השפעה על הקיים. זה בעניין הזה. מה עוד רציתי לספר לכם? אנחנו נמצאים עכשיו בתוך תהליך של ארגון מחדש של החוקה של זהות. חברים בזהות, כולל עבדכם הנאמן, מגישים את הצעותיהם. אני באמצעות הצוות המסור שלי כמעט וסיימתי את בניית החוקה שאני מתכוון להציע. זו הולכת להיות חוקה שלא תרד בגרון בקלות לכל חברי זהות, אני כבר אומר. זו הצעת חוקה שמתמודדת עם המשבר שזהות עברה ונותנת כלים ביד היושב ראש להתמודד איתו. הרבה מאוד מן התמימות שהקמנו מתוכה את זהות חלפה לה בעקבות המשבר הזה. ואנחנו ננהל את הדיון הזה. מי שביקש לייצר את הדמוקרטיה ואת החירות הגדולים ביותר בזהות, הייתי אני. מי שבא עם רעיון הפריימריז והפריימריז הפתוחים וכל הרעיון שמשתף את כלל האוכלוסייה ובמיוחד את החברים בתנועה, הייתי אני, ודחפתי לכך בניגוד לקולות אחרים שהיו בתוך התנועה. אני גאה בזה. אנחנו נשמור על הדמוקרטיה הפנימית בתנועה, אבל יחד עם זאת צריך להבין שבסופו של דבר זהות נולדה מתוך רעיונות שגיבשו צוות מאוד מאוד מצומצם של אנשים לאורך שנים ארוכות. היא לא איזה מפלגת מדף שכל מטרתה הוא להיכנס לכנסת. זו גם לא מפלגה שכל עניינה הוא לייצר תהליכים דמוקרטיים וליברליים פנימיים. אתם יודעים, ליברליזם זה דבר נפלא. אין מפלגה יותר ליברלית מזהות, ולא תהיה מפלגה יותר ליברלית מזהות, אבל הליברליזם לא מופיע בשום מקום כמטרה בחוקה של זהות ובמצע של זהות, וגם לא הדמוקרטיה. בוא נאמר ככה, ליברליזם חסר זהות זה כמו החור, אבל בלי הבייגלה מסביב, אוקיי? ליברליזם ודמוקרטיה הם כלי. הם כלי לשירותו של איזשהו רעיון. ולא כל מי ש...
הצטרף אתמול בבוקר למפלגה, מכיל את כל היקפו של הרעיון, ומסוגל לייצג אותו בפני, להציג אותו בפני הציבור הרחב. צריך להבין את העניין הזה, זהות שייכת למתפקדים שלה, אוקיי? אבל הגרעין של זהות, הגרעין הרעיוני שלה, בראשית, כן, בתחילת הדרך לא היו מתפקדים, הייתה קבוצה רעיונית, ולא כל מי שהתפקד אתמול או שלשום לזהות, מכיל את מלוא ההיקף של רעיונותיה של זהות. לכן מי שנבחר, יושב ראש הנבחר, צריך שתהיה לנו הסמכויות המלאות לנהל את זהות. הדמוקרטיה באה לידי ביטוי בכך שאני עומד לבחירה, רוב חברי הכנסת עומדים לבחירה בפריימריז ובפריימריז פתוחים, אבל מרגע שההכרעה הזו נעשתה והיושב ראש נבחר, הסמכויות חייבות להישאר בידו, אחרת העסק יחזור ויהיה סוג של אנרכיה. בואו ננסה לענות לכמה משאלותיכם. מה לדעתך יקרה בימים הקרובים לגבי הממשלה? מי ירכיב? האם נלך לבחירות נוספות? שואל איציק פרץ. אז תראה איציק, אין לי מושג. אני דווקא מתחיל לחוש שיש מצב שממשלה תוקם בשלב השלישי, זאת אומרת אחרי שגנץ יחזיר את המנדט, הרי יש עוד 21 יום שבהם כל חבר כנסת שמצליח לקבל תמיכה של 60 חברי כנסת מרכיב ממשלה, ייתכן שזה עוד יקרה. אם זה יקרה, אז בהחלט יש מצב, וזה יהיה נתניהו, אז יש מצב אכן שאני עוד משמש כשר בממשלתו. האם קראת את הבקשה למשפט חוזר של רומן זדורוב ואתה רוצה להביע אליה דעה ודעתך על הסיכויים שלה? אבי סטרליכין. חבר'ה, תוסיפו את השם שלכם, יהיה יותר קל לקרוא אותו. אני לא יודע על הבקשה האחרונה, אני מלווה את הסיפור של זדורוב כבר שנים רבות, אבי. הופעתי בכמה הפגנות שבהן לא הופיע שום חבר כנסת מלבדים, מרוב פחד מהפרקליטות, לטובת רומן זדורוב, והבקשה הזו למשפט חוזר היא בקשה שחוזרת ונשנית בכל ההפגנות הללו. האם הפעם היא תתקבל? אני מעריך שלא, אבל לך תדע, דברים קורים מאוד, דברים מאוד מפתיעים קורים בזמן האחרון. מה אני אומר לך, אבי? תראה, מסתבר שבפרקליטות ובמערכת המשפט הישראלי יוקרת המערכת הרבה יותר חשובה מהצדק, ולכן סביר להניח שלא יהיה משפט חוזר לזדורוב. אוריאל ניימן אומר, השאלה היא איך משנים את דעת הקהל, כי הפוליטיקאים בהווה נהנים מחוסר האסטרטגיה. אז תראה אוריאל, זה בדיוק העניין מדוע אני מרגיש שמאוד חשוב שאני אהיה שם בממשלה. כי את הדברים האלה שאני אומר, צריך לומר ממקום שיש לו, ממקום של עוצמה, כן? ממקום שמקשיבים לו. בימת הכנסת, הבימה הממשלתית, שדברים נאמרים מפיו של שר בממשלה, הם מקבלים משנה תוקף, עיין ערך הנאום המאוד חשוב של אמיר אוחנה כשר משפטים. הוא אמר דברים שאני אומר אותם 20 שנה, אבל הוא אמר אותם מתפקיד של שר משפטים, ולכן הם קיבלו מעמד מאוד מאוד מיוחד. וזו אחת הסיבות המרכזיות שאני צריך להיות שם. אגב, אני חייב לציין לשבח את עמית סגל, שלראשונה החל לדבר, כלומר לראשונה ראיתי איש תקשורת משמעותי, גורם משמעותי, שהחל לדבר בדיוק על הדברים הללו. החל לומר, שימו לב, החל לעשות את ההשוואה בין המצב האסטרטגי שלנו היום לבין המצב האסטרטגי שהיה בעבר. הוא עשה השוואה מאוד יפה בין מה קרה בעבר כשישראל חיסלה מחבל, אני יודע מה, כמעט כלום לעומת מה שקורה היום כשישראל מעיזה לחסל מחבל. כלומר, אנחנו רואים איך המצב האסטרטגי הולך ופוחת. כלומר, להביט על המציאות לא מול הסבב הנוכחי, אלא מול המשמעויות ארוכות הטווח שלו. עכשיו שימו לב מי עשה את זה, מי היחיד שעשה את זה, לפחות שאני נחשפתי אליו, עמית סגל, שהוא לא פוליטיקאי, הוא לא קצין בכיר, הוא לא פרשן בכיר, הוא לא אקדמאי בכיר, מה הוא? כולה פרשן פוליטי, אבל בחור עם ראש על הכתפיים, שעושה את החשבון הנכון, חשבון שכל אזרח עם ראש על הכתפיים צריך לעשות,
ממעמד של, של שר בישראל, אני מקווה שאני אצליח לגרום ליותר ויותר אזרחים לעשות את החשבון הזה, עד שהממשלה תתעשת. ותעשה אותו גם כן. דרור שאומר, עזוב אסטרטגיה, כולם פה מסכימים איתך, בוא נדבר טקטיקה. איך זהות תקבל מספר דו-ספרתי בבחירות הבאות? דרור, אני לא יודע מתי הבחירות הבאות. כמו שאמרתי, יכול להיות שנתניהו ירכיב ממשלה, איך זהות מקבלת מספר דו-ספרתי? בוא נתחיל מזה, דרור, שאנחנו מעבירים חוקה שבמידה והצלחנו להגיע שוב אל הצנופה שהגענו במועד א', וצריך, בוא נודע על האמת, איזה חצי נס כדי שהדבר הזה יקרה, אבל בואו קודם כל נבנה חוקה שמאפשרת לנו להתמודד עם היצרים, עם היצר הרע, יצר השררה בעיקר, שקיים אצל בני אדם, ושראינו כיצד יצא בצורה המכוערת ביותר במועד ב' ובעצם שרף את התנועה מבפנים. השאלה היא, לפני שאנחנו חושבים איך להגיע ל-20, לדו ספרתי בבחירות הבאות, בואו נחשוב איך אנחנו לא נותנים יותר לאנשים שכאלו לשרוף את המפלגה מבפנים כאשר אנחנו מתקרבים לשם אחרי כל המאמצים. כי אני אומר לך, אני אומר לך את האמת, דרור, אני נתתי את חיי בשביל הרעיון הזה ובשביל המפלגה הזאת, אבל באנגלית אומרים, fool me once, shame on me, fool me twice, shame on you. כשאתה עובד עליי פעם אחת, סליחה, shame on you, כשאתה עובד עליי פעם אחת, כן, כשאתה מרמה אותי פעם אחת, אז אתה לא בסדר. וכשאתה מרמה אותי אותו דבר בפעם השנייה, אז אני פה הפרייר. אז אני כבר לא פרייר במרכאות. אני מוכן לרוץ לפני התנועה הזאת. אנחנו נביא אותה בעזרת השם שוב לדו ספרתי, ואנחנו נייצר את האלטרנטיבה למדינת ישראל וכו'. אבל אנחנו חייבים לעשות כמה תיקונים מהותיים מבפנים, כי אחרת אנחנו נעשה שוב את כל המאמץ הזה, נשקיע שוב את כל את כל האנרגיות, נעורר את כל התקווה, ובסוף אנשים ירוצו על דעת עצמם ויחתמו על דעת עצמם הסכמים עם מפלגות אחרות, ומשאל מתפקדים לא מעניין אותם וכל מיני כאלה. טוב, הלאה. האם אתה פגוע מהמהלך שעשו אלפר, ליבי, מינס, ותוך כמה זמן יהיה איתם בלוק טכני? שואל אבי, אבי סטרלחין. אבי, אני מניח שאתה מתכוון ל... הקמת המפלגה הליברלית שלהם. אני בהחלט לא פגוע, אבי. להפך, הדבר הזה מעלה בחיוך. קודם כל, זה טוב, אבי, שאנשים שהם דוגלים באיזשהו רעיון, נדבקים בחיידק הפוליטי ומציבים אותו כאלטרנטיבה או כאופציה לבחירה, זה דבר מאוד מאוד חיובי. עזוב כרגע מה אני חושב על האנשים הללו, והצורה מבחינה מוסרית, וכיצד הם התנהלו ומה הם עשו. אבל זה באופן כללי. בוודאי זאת זכותם, וזה חיובי שאנשים מביאים רעיונות חדשים אל הפוליטיקה. אני רק חייב לומר שבאופן הכי מהותי, אני לא רוצה להיכנס כרגע לגופם של אנשים, אני שכחתי מהם מזמן. חשוב מאוד להבין רק נקודה אחת. גם דמוקרטיה, אבל גם ליברליזם, הם כלי, הם לא מטרה. לכן, למשל, המילה דמוקרטיה לא מופיעה במגילת העצמאות. באיזשהו מקום, באמצע שנות ה-90, הוסיפו את המילה דמוקרטית, ישראל מדינה יהודית ודמוקרטית, אבל זה קשקוש. דמוקרטיה היא בסך הכל שיטה. הליברליזם הוא סוג של רעיון, אבל הוא לא, אין בו תוכן בפני עצמו. אף פלמחניק במלחמת העצמאות לא הסתער על הקסטל כדי להקים מדינה ליברלית. ואפילו לא, ואף עולה חדש לא ירד מהאונייה והסתער על לטרון ומסר את חייו כדי להקים מדינה דמוקרטית. ואני כמובן מעוניין בליברליזם, מאמין ברעיון הליברלי ומאמין ברעיון הדמוקרטי, אבל אנחנו הקמנו את המדינה הזאת כדי שתהיה ליהודים מדינה יהודית. זה לגמרי לגמרי ברור. ליברליזם חסר זהות. תזכרו את המשפט הזה. כל מי ששואל אותי לגבי החבורה הזאת, תזכרו את המשפט הבא. ליברליזם חסר זהות, זה כמו החור בלי הבייגלה. אז הם מקימים עכשיו, כל הכבוד להם, הם מציעים לציבור הישראלי חור בלי בייגלה. כן,
מי שיתבלבל, ויהיו שיתבלבלו. יכול להיות שהם יצליחו אפילו. אגב, כל מי שרוצה, מה שהכי חשוב לו בזהות, זה עוד דמוקרטיה, ועוד הליכים, ועוד ביזור סמכויות, ושותפות בהחלטות וכו'. מוזמן, בואו נראה איך החור בלי הבייגלה הזה מספק לכם את כל השעשוע הזה, אבל בסופו של דבר לא לשם כך הוקמה זהות. זהות הוקמה בשביל שתהיה לנו כאן מדינה יהודית שיודעת לאן היא חותרת, שיהיה איזשהו אופק וחזון שממנו אפשר לשאוב אסטרטגיה בין השאר על מנת לזהות את האויב ולהילחם בו, וכן הלאה וכן הלאה. אז הכל מופיע במצע של זהות בצורה הכי מפורטת והכי ברורה. עד כאן לגבי מה אני חושב על חור בלי בייגלה. כן, מה? שאלה אחרונה, אני כבר גלשתי לא מעט. טוב, יש פה רעיונות, מה לעשות עם עזה? משה, האם לדעתך המינוי של בנט לשר ביטחון דווקא עכשיו שמחסלים בכירים היא פוליטית כדי להעלות את הערך של בנט לקראת בחירות מועד ג' ריצה משותפת של הליכוד והימין החדש? טוב, שאלה פוליטית, שואל שוב אבי. אבי, לך כבר עניתי, בוא נראה אם לא מישהו אחר. יותר מתאים לחזקן, אומר אייל אלון. תודה אייל, אתה אומר להשאיר אותו, בסדר, נחשוב על זה. ריקי בן אברהם, שר הבריאות. תראי ריקי, אני מאוד מעוניין. אני מאוד מעוניין להיות שר הבריאות. ואני אגיד לך למה. אני אשתף אותך ואת הצופים מבין החולים שלנו, שקיוו, ואני כל כך רציתי לפתור את בעיית קנאביס רפואי באמצעי היחיד שאני מכיר, שאני מאמין שבאמת זה ניתן באמצעות הלגליזציה. היינו מאוד מאוד רציניים בעניין הזה. העובדה שאתם לא שומעים אותי מדבר על כך השכם והערב גם עכשיו, היא משום שאני לא אוהב לעשות רעשים של כאילו פועל כשאני יודע שידיי כבולות. אני המשכתי לפעול בעניין, אני דיברתי עם ראש הממשלה, אני נפגשתי עם ראשי משרד הבריאות בערב החג לאחר פנייה לראש הממשלה וארגן את הפגישה הזאת. והבנתי שמסובבים אותי בכחש וששום דבר לא יקרה ויתקדם עם מנגנון משרד הבריאות הנוכחי. ולכן ריקי, כן, אני חפץ בתפקיד הזה, והחלום שלי הוא להחליף את לנדשפט בתפקיד ראש היקר באיזושהי דמות כמו ג'וני, כמו דוקטור ג'וני גרינפילד, כן, או מישהו מסוג זה. אני מקבל טלפונים, אני נמצא בקשר עם חולים סופניים שיודעים שקיצם קרב, שמרגישים שהם יכולים לרפא את עצמם או לפחות להביא לעצמם מזור, ואני... מה אני אגיד לכם, ההרגשה היא איומה ונוראה, ההרגשה היא באמת של ציניות, של... זה משהו בלתי נתפס, הסיפור הזה של התעמרות, לא רוצה להגיד משרד הבריאות, אבל אותה חונטה, לא יודע איך להגדיר את הלנדשפט הזה בחולים. כן, ריקי בן אברהם, אני רוצה להיות שר הבריאות כדי לפחות להתמודד עם הדבר הזה. טוב, תודה לכם, הארכנו קצת הפעם, מצטער, שיהיה לכולנו שבת שלום, להתראות.